גנרטור ש... יאללה, היית מוריד פה. אביתר. מה הולך, מאיר? הוא בא מחר? כן, יש לי ברירה. לא. יפה, בוא... כמה סוללה יש לך, בסדר? טוב, יאללה, דבר איתי. תקל שמה. טוב, כמה? בסדר. בסדר, יש לך מעל 50. סבבה, תמיד תטוס ששתיהם בחוץ. אוקיי? תמיד. כי זה מחליט על ה-GPS. אם אתה טס עם GPS או בלי GPS. ואם אתה טס בלי GPS, הוא לא יודע להתייצב כמו שצריך. כן, בגלל זה לא יצא, כן. לא יודע למה עשיתי את זה בכלל. לא יודע, שכחתי כבר את הכיוונים אחרי הרבה זמן שלא טסתי. הבנתי.
כן. או הנה אני מקבל התראה פה, צפצופים על הסוללה. כן, זה טוב. אתה מבין? זה דבר מעולה. השאלה שקניתי את זה, אני מקווה שהכל יהיה בסדר. שמה? אתה מסתכל. אתה רואה? בוא תראה. יש חתיכות. יש, לא יודע אם חתיכות או שזה לכלוך יותר. מה, איפה? שנייה נחבר פה. לא יודע, אם זה לכלוך או קצת חתיכה קטנה אולי. פה יש קצת צפשוף. שפשופים. שפשופים, לא, אבל זה לא נראה לי משמעותי. לא? זה הפרופים של ה-V3. כן, זה החדשים, נכון? כן, כן. כן, כן, זה הפרופים הקשיחים יותר. זה הפרופים הטובים, תדע לך, הם מאוד טובים. פה בירידה עם הפרופים האלה אין לך מה לפחד. אלה מסוכנים, בגלל זה הזמנתי. זהו נלך לצורה אחי, וכיף. בגלל זה, למה הזמנתי את הפרופים האלה כאלה? בגלל שאלה, מה הבעיה שלהם בירידה, כשאתה יורד מהר, הם מתקפלים ללמעלה. אז הזמנת את הקרב? הזמנתי את לא, כאלה בדיוק, של ה-V3. וואלה, נדיר. הם נדירים, אבל לא יודע, לא ממליצים עליהם כל כך. כן, זה גם אני לא ממליץ, אני לא יודע. תשמע, אני אומר לך, קניתי את שיושב על זה, יש איזה משהו שיושב עליו, על זה, ומתחבר עוד 4, כאילו 4 חתיכות. כן, אמרת לי. משהו קטלני, השאלה איך זה עובד. שאלה, לא פה לא הייתי מנסה. הולך לצורה... לוקח לאיזה מקום פתוח, קודם כל בגובה נמוך, לא בגובה רציני, ואז, תטסת אותו איפה האגם? זה עשית טובה האגם שם, מעל האגם. שיגעון. חבל לך הזמן, נשאר לי 1% בטלפון, אבל בוא נראה מה אני אצליח לראות. אז הנה, אצלי אני לא יכול לעשות תמונות. זהו, זה הבעיה, כן, אבל כשיהיה לך את זה אתה תוכל כנראה. מה?